Torah reading from Parashat Vayeshev, Day 2. וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך ואשלחך אליהם. ויאמר לו, הנני. ויאמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבנו דבר. וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכמה. וימצאהו איש והנה טועה בשדה. וישאלהו האיש לאמור, מה תבקש? ויאמר את אחי אנוכי מבקש, הגידה נא לי איפה הם רואים. ויאמר האיש, נסעו מזה כי שמעתי אומרים נלכה דותיינה. וילך יוסף אחר אחיו וימצאם בדותן. ויראו אותו מרחוק, וטרם יקרב אליהם, ויתנכלו אותו להמיתו. ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות הלזה בא. ועתה לכו ונהרגהו ונשליכהו באחד. הורות ואמרנו, חיה רעה אכלתהו, ונראה מה יהיו חלומותיו. וישמע ראובן ויצילהו מידם. ויאמר לו, נקנו נפש. ויאמר אליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליכו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם, להשיבו אל אביו.